Georgie Lipian from China. חזרנו לעמדת השידור שלנו, ועל סוס הסמוכות מתכונן מאוקראינה רוסטם שריפוב, בן 27, גובהו 1.67 מטר, שוקל 61, יליד דושנבה. כן, רוסטם מתחיל עם אלמנט מאוד קשה, סיבוב על הסמוכה. אנחנו רואים שהוא מתקשה קצת, הרגליים נפתחות. בכלל אנחנו ראינו כמה נפילות לא נעימות פה על סוס הסמוכות, ואני מקווה שזה לא יימשך. כאן אנחנו במספרות, נותן למתאמן קצת לנוח לפני סיום התרגיל. וירידה עם רגליים צמודות, תרגיל יפה בסך הכל, קצת כפיפות רגליים ופתיחת רגליים מדי פעם, אבל תרגיל יפה של שריפוב. רוסטם שריפוב היה חבר נבחרת חבר העמים במשחקים האולימפיים ברצלונה, דורג חמישי בנבחרתו, ולכן לא עלה לגמר הקרב רב, אבל מתעמל ברמה העולמית הגבוהה ביותר, גם אם...